שלום לכולם, צהריים טובים, טל כהן, רכב הרצל ברחובות. שמח לבשר לכם על רכב חדש שקיבלנו לסוכנות, רכב מסוג גרנד צ'ירוקי צורה חדשה, שנת 22, יד ראשונה פרטי האוטו, 84,000 קילומטר בלבד, ספר טיפולי מסודר, רכב כמובן ללא שום תאונות, עבר ביטוחי נקי לחלוטין, אחרי בדיקה. ניתן לראות את הרכב אצלנו בסוכנות, הרצל 224, בואו תראו את הרכב מבפנים. הדבר המדהים ברכב הזה זה המושבי קפטן. באמצע יש לנו מושבי קפטן עם מעבר באמצע, כמו מיניוון, מסכים, מולטימדיה אחורי, מיזוג מאחורה, כמובן ביחידה אחורית, כבל USB, טעינה, עגינה לשתייה, גג נפתח, גג פנורמי כמובן, רכב ברמה מאוד מאוד גבוהה. סיכום קטן של הפרטים, גרנד צ'ירוקי שנת 22, יד ראשונה פרטי, 84,000 קילומטר בלבד, רכב נקי ללא תאונות, האוטו במצב מצוין, אפשרויות טריידין, אפשרויות מימון, הכל אצלנו פה ברכב הרצל, מוזמנים להגיע בהצלחה.